מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני שמחה להודיע לכם על ספיישל חזרה לבית ספר. טה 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 טה. כאילו, כמעט ואף אחד לא אוהב בית ספר, אבל כולם אוהבים סרטוני בית ספר. מעניין. אם אתם חדשים בערוץ, היי, אני מיכל, כמו שאמרתי בהתחלה, ואני אשמח שתרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון כדי שתקבלו התראות כל פעם שעולה סרטון חדש. אם אתם אוהבים סרטוני חזרה לבית ספר, אז תנו לייק ענק לסרטון, ובואו ננסה להגיע ל-7001 לייקים. ותכתבו לי בתגובות למטה לאיזה כיתה אתם עולים. אז היום אני הולכת להראות לכם כמה סוגים של תלמידים, מעניין איזה סוג אתם, איזה סוג אני, איזה סוג סבתא שלי. אז בוא נתחיל! וואו, המורה, כמה חיכיתי לך שתגיעי! איזה יפה התלבשת היום, איפה החולצה? המורה, קניתי את האודם האהוב עלייך, ורוד פוקסיה! המורה, קניתי לך אייפון איקס! אני רוצה לכתוב את זה על הלוח! אוי, המורה, הדף נפל לך, אני ארים לך! אני יודעת את התשובה! אני אומרת את התשובה, שמעתם? המורה, תראי, אני משלבת את הידיים כל כך יפה! 1 + 1 = 2! לא יודע איפה זה, זה לא אצלי. יאל, זה לא עובד. זה עד של מישהי אחרת. תוכל להביא לי משהו אחר? תוכל להביא לי עוד עד שיהיה לי לשיעור הבא? יש לך אולי להשאיר לי את החוברת הזאת? תודה, אני לוקח רק לשנייה. שנייה גם את זה, סבבה? שנייה. אני אחזור לך מחר, אל תדאגי. שיהיה לי מחברת דפים, אין לי דפים. או, זה יפה, אחותי תאהב את זה. תודה. אני אחזיר לך מחר. אתה כל הזמן עובר מחר ואתה אף פעם לא מחזיר, אתה יודע איזה? מה פה? בטח שאני אחזיר לך. אני אחזיר לך מחר. אני לא צריך את זה, קחי. אודם זה לא בשבילי. את יודעת מה? אחותי תאהב את זה, תודה. בשיעור משעמם, אין לי כוח. סטורי, בומרנג. בוא נעשה מיוזיקלי בשיעור. תמונה לאינסטוש. הashtag עד מתי? הashtag אין לי כוח ללמוד. נעשה פילטר של כלב. אשכרה היא כתבה לו את זה? תקשיבי, אחותי, אין מצב בעולם שאת מסכימה לדבר כזה, זה פשוט לא הגיוני, כאילו, גרל, סנד. מה? לא הייתי בפלאפון, מה את אומרת? כן. התשובה זה 5, נכון? נכון, 5. 5, כן. פייסטיים עם הבסטי. היי חיים, מה קורה לשיחה שלי? לא, אני סתם בשיעור עכשיו, כן, משהו משעמם. רק שנייה, המורה, את יכולה לחכות שנייה? אני רוצה להספיק לכתוב את זה, רגע, בשנת 1959. רגע, אני לא רואה. אוקיי, את מסתירה, רגע. 2, 3, 4. רגע, מתי המבחן? בעוד שבועיים? אני עדיין לא התחלתי להתכונן. רגע, שנייה. חכי. אני רוצה שנייה ללמוד את זה. יש לי בדיוק שבועיים ללמוד למבחן הזה. אוקיי. טוב, זה לא מה שהיא לימדה. אני לא זוכרת כלום. איפה זה? איפה החומר? המורה, את יכולה להגיד מה ירד במיקוד רק כדי שאני אוכל לדעת מה ללמוד ומה לא? אני פשוט מתחרפנת. אני מתחרפנת, אני לא יודעת למה להתכונן. אני לא יודעת, אני מתחרפנת. עוד שבועיים! אני מוותרת, אני הולכת להיכשל!
רגע, חכי, אני רושמת הכל. אני רושמת הכל. חכי, אני רושמת הכל. טוב, אסור לי לצאת מהבית בזמן הקרוב, אני חייבת לבטל את, את, את הצופים, את חוג בלט, את, את הפגישה שלי עם תומר. אני חייבת ללמוד עכשיו. יצאתי. בוא נעבור רק. את לא מבינה למה איחרתי. הלכתי, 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 בום, אני רואה את המורה לתנך, מה היא אומרת לי? בונה, נכשלת. נכון, אני מצחיק. מה אומרת המנהלת לתלמיד? בונה, שכחת? את כבר צוחקת, אפילו לא אמרתי פאנץ'. מה זה בונה שכחת? אין, כל דבר שאני אומר מצחיק. עגבניה. את יפה! את המלך! אני המלך. זה לא מצחיק, אני המלך! זה לא מצחיק! המורה, אם יש לך עיניים בגב, זה אומר שאת צריכה גם משקפיים מאחורה? אני רוצה לשמוע צחוק. מעולה, תודה. זה לא אני, זה לא אני! מה אחי, זה לא אני, מה אתה רוצה? ראיתם את זה? מה? הייתי חייבת. המורה, תגידי, אמרת שיש לך בת. היא פנויה או משהו? למה אני פנוי לאהבה? פנוי לאהבה? פנוי, פנוי לבת שלך. וואלה, הייתי בשביל. וואו! כולה בן אדם נפל! יאללה, אני מנסה לך את האודם. וואלה, איך את שמה את זה, אני לא מבין? איך זה? יפה עליי? היית יוצא איתי? המורה, היית יוצאת איתי? יפה, לא? רוצה? זה של יעל. מה אני עושה פה? מה זה? יואו, עלה כזה פג תוקף, אין לי כוח, אין לי עצבים. יא, מורה, את לא רואה כאילו שאני מורחת לך? כאילו, מה קטע? אני לא מקשיבה לך? אני בין היחידים שמקשיבים לך כאילו? את רואה שאני באמצע מריחת לק? זה כאילו ממש חשוב. בדיוק פספסתי ציפורן וזה כאילו מתלכלך לי. אני חצופה? אני? הסתכלת פעם על עצמך? את כל שעה מהירה לנו כאילו, מה? יו, עכשיו יצאתי מהקווים. אוף, באמת. סליחה, המורה, יש מצב מסיימים יותר מוקדם? פשוט עוד כמה דקות אני חייבת ללכת, יש לי אירוע סופר גדול. המורה, אני יכולה ללכת לשירותים? למה לא? מה? אבל למה? זה לא פייר, זה לא פייר, אני הולכת לשירותים. אני לא מורחת אודם באמצע שיעור, אני רק מתקנת את מה שירד לי בהפסקת אוכל. מה זאת אומרת אסור? אני לא מבינה, אני לא יכולה לשים אודם באמצע שיעור. אוקיי. לא בא לי להקריא את שאלה 4. לא בא לי, לא בא לי. וואלה, לא רוצה. בואנה, אתם מבינים איך היא מדברת אליי? אתם כאילו מבינים את הקטע? באיזה זכות? באיזה קטע? אני לא מאמינה שהיא מדברת אליי ככה. היא פשוט חצופה, אני אומרת לך, היא חצופה. יו, אני מתקשרת לאבא שלי להגיד כמה שהיא חצופה. אבא, אתה לא מבין, אמורה כזאת חצופה. כן, אני עכשיו באמצע שיעור, והיא כל הזמן מהירה לי. טוב, מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי, יוש!